take that time and say, we want Pollard out. We want Pollard out. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל ואנשי כוחות הביטחון העומדים על משמר ארצנו ויראי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, מן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה, באוויר ובים. ייתן השם את אויבינו הקמים עלינו נגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויצל את כל חיילינו מכל צרה ומצוקה, מכל נגע ומחלה. תענו אמן. והצלחה בכל מעשה ידיהם, עם כל ישראל אחיהם, ונאמר אמן. אמן. יונתן בן מלכה פורד צריך לצאת החוצה מיד.